בכל כוכב בגלקסיה קיימת הזרימה, ולה כוח קסום וחזק. כאן באקיליאן אנו קוראים לה האנרגיה. הזרימה הייתה כה חזקה עד שנאסרה לשימוש. חוץ מאשר במשחקי הגלקטיק פוטבול, הספורט המרהיב ביותר ביקום. אבל לפני 15 שנה הרעידה התפוצצות מסתורית את כוכב אקיליאן, סחפה את האנרגיה והרסה את סיכויינו לזכות בגלקטיק פוטבול קאפ. 15 שנה ללא קבוצת כדורגל חזקה, כאשר מסביב רק שלג וקרח. עכשיו התקווה הגיעה, בדמותם של שחקנים צעירים שהחיו את האנרגיה של אקיליאן. הגורל שלנו בידיים שלהם. גלקטיק פוטבול. בפרק הקודם של גלקטיק פוטבול נראה שהתפתחות המטה-זרימה קשורה איכשהו להתפתחות האנרגיה. במילים אחרות, אם הקבוצה של ארץ' תעזוב את הטורניר עכשיו, יהיה אפשר לשחזר את המטה-זרימה. תשתקו את הקפטן שלהם, שלא יגיע לסוף המשחק. ארץ' טרנר מותש, והוא היחיד שלא ישתמש באנרגיה. את שחקנית מצוינת, מיי. אני לא מתחרטת שאני לא חלוצה, זה לא התפקיד שלי. ההורים של כל השחקנים כאן, כולם חוץ מאבא שלי. אבל אולי יש לו איזו סיבה. הצלחנו לאתר את האישה מהצילום. היא עובדת באצטדיון ג'נסיס. זה לא המקום שאליו תיסעו למשחקים הבאים שלכם? הם החליפו אותי בשיבוט. בבקשה, ענו לי. קלאם? זה אתה? כן, ארץ', זה אני. שמישהו יענה לי כבר שם. בבקשה, ענו לי. חיכיתי לכם. נו, היכנסו כבר, למה אתם סתם עומדים ככה? אבל המאמן, המעבורת הגיעה וכבר העמסנו את התיקים שלנו והכל, חייבים ללכת. מייקרו אייס, אתה חושב שהמעבורת תצא בלעדיך? כל עוד החברים שלך כאן, אין לך מה לדאוג. אני צוחק, מייקרו אייס. אתם בטח לא מבינים למה קראתי לכם לפגישה דחופה לפני היציאה לאצטדיון ג'נסיס. הוא היה יכול לעשות את זה בזמן האימונים. מה הקטע שלו? וכדומה. צופי הכדורגל יראו אתכם משחקים לראשונה באצטדיון ג'נסיס. הם יגלו אתכם וישפטו אתכם כאילו אתם קבוצה חדשה. אז לפני שנצא, אני רוצה שתנסו גם אתם להסתכל על עצמכם בצורה אובייקטיבית. אני רוצה שתשפטו את עצמכם כאילו אתם באמת קבוצה אחרת. נעשה דבר כזה. כל אחד מכם יגיד לי מה לדעתו היה המהלך הטוב ביותר שלו במשחקים עד עכשיו. היית? כשחסמתי את הביתה של נילי לשער. היית? היית? טוב מאוד. ג'וק? השער שלי מול קרנור. ההגנה שלי מול השדאוז. הפריצה שלי מול קבוצת הרייקרס? כשכדררתי כמעט כל המגרש במשחק נגד קבוצת הפיראטים. ואת, טיה? השער השני שלנו נגד הרד טייגרס. סוף סוף. כן, כן, אמרתי סוף סוף. סוף סוף אמרתם שלנו. כששאלתי מה משקף אתכם, קבוצת הסנואו קידס, כל אחד ענה, השער שלי, ההגנה שלי, החסימה שלי. אתם צריכים לחשוב כמו קבוצה. ואני, אדוני, לא שאלת אותי מה דעתי. אולי התכוונת לספר לנו על בעיטות העונשין שלך, השליטה שלך בכדור.
תבינו, אני לא מנסה לרדת עליכם, אלא בדיוק ההפך. רציתי להזכיר לכם, לפני שנצא אל אצטדיון ג'נסיס, שהכוח שלכם נעוץ בעבודת צוות. כשכולכם משחקים יחד, אז אתם קבוצה באמת מעולה. טוב, בסדר? אפשר לטוס. אצטדיון ג'נסיס, אנחנו באים. אני יכול לשבת? כן, בטח. קרה משהו? את נראית כאילו את נמצאת בעולם אחר. בחלל? לא נראה לי שזה דבר רע כל כך. וואו! לא ידעתי שהוא כזה גדול! אצטדיון ג'נסיס. לא יאמן. וואו, מדהים! אני חושב שיכולים להיכנס לשם 8 מגרשי כדורגל של הקיליאן. יש בו 800,000 מושבים, וזה לא כולל את יציעי העמידה. ולחשוב שאנחנו עומדים לשחק שם. אני כבר יכול לשמוע את האוהדים המושבעים קוראים בשמי. באמת? אני לא שומע כלום. זה בטח בגלל לחץ האוויר. מה עוד את יודעת על האצטדיון הזה, קלי? לפי מה ששמעתי, יש בו 24 נמלים שיכולים לקלוט 500,000 אנשים ביום. ו88 מסלולים פרטיים שפתוחים 24 שעות ביום. יש שם 6 מגדלי פיקוח מתואמים המבטיחים זרימת תנועה מסודרת סביב האצטדיון. למדת את זה בעל פה? אתם לא היחידים שאמורים להופיע שם. גם אני צריכה להיות מוכנה. רואה קלאמפ? עם המכונות שלך והרעיונות שלי הצלחנו לעשות את זה. מה? המכונות שלך, הרעיונות שלי, אתה זוכר את זה? אלה היו המילים שלך בדיוק. כן, כן, כמובן. הם עדיין צעירים וחסרי ניסיון. אני מקווה שלא סיבכתי אותם במשהו שהתברר שהוא הרבה יותר גדול עליהם. הם יכולים להתמודד עם זה, ארץ'. אני רוצה שיחזיקו עד הסוף, סימביי. זה באמת מגיע להם. אתם מוכנים? אנחנו תמיד מוכנים להכל, המאמן. טוב, אז זה אצטדיון ג'נסיס. אולי לא הייתי צריך לפתוח את הפה. ברוכים הבאים למלון ג'נסיום אינטרגלקטיק. אנחנו שמחים לארח אתכם במלון היוקרתי ביותר בכל הגלקסיה. אני לא מאמין שזה קורה. האנשים האלה מטורפים. יכול להיות שפספסתי את הפרק שבו הצלנו את הגלקסיה מבלי לדעת? אילו הצלת את הגלקסיה, מייקרו-אייס, יכולת ללכת ברחובות בשקט יותר מאשר עכשיו. אני לא מבין למה הם עושים כל כך הרבה רעש. אתם ממש לא מועמדים לניצחון, אבל אל תדאגו, המלון הזה שמור רק לשחקנים ולחברי סגל. אף אחד לא יפריע לכם כאן. הרשו לי בבקשה להציג את עצמי. שמי הוא ג'אדו, ומעכשיו ואילך אני עומד לשירותכם 24 שעות ביממה. אני רק מקווה שתפסידו מהר, כי השארתי את האישה והילדים על כוכב הבית שלי. ואם כבר מדברים בכנות, אני לא מת על כדורגל. תסתכלו לשם! זה וורן! שלום, סנואו קידס. טוב לראות אתכם. שלום. שלום, וואו, אדוני, אפשר ללחוץ לך את היד? הכבוד כולו שלי, טרן. אתה יודע איך קוראים לי? קרא לי וורן. אין שום בעיה, וורן. היי. היי. זהו זה. אני בחיים לא רוחץ את היד שלי. אם ככה, אני לא ישן איתך באותו חדר. הריח, אני לא אוכל להירדם. זה משהו חדש? לא ידעתי שיש בכלל משהו שיכול למנוע מאח שלי לישון. אני לא אוהב את המקום הזה, סוני. הוא מסריח מטקנויד.
וחוץ מזה, לא בטוח בשבילך כאן. להזכירכם, המחיר תמורת ראשו של הפיראט סוני בלקבונס עומד כרגע על 2 מיליון נקודות אשראי. עזרו לטקנואיד להגן על הגלקסיה. אני לא אוהב את התמונה הזאת. היא בכלל לא מזכירה אותי. המזל שלנו עדיין מחזיק מעמד. תרגע קורסו, אל תפתח פה לשטן. לפחות תסביר לי למה אנחנו כאן. אמרת בעצמך, המקום הזה מסריח מטקנואיד. המעבדה הסודית הותקנה על גנרל. איזה רובוט טיפש! אולי תשים לב לאן אתה הולך? זה לא יאמן! יש ג'קוזי בכל חדר! ומכונת משקאות! כבר ראיתם את המפיות? מופיע עליהן הלוגו שלנו. וגם על כיסויי הכריות. תגיד, ג'וק, אתה באמת חושב לתלות את זה? למה? אני נראה לא טוב כאן? בטח שכן. אתה נראה ממש טוב שם, אבל אני דואג למצב הרוח שלך. אל תדאג, מייק רייס. אני בסך הכל שמח להיות במקום הזה, זה הכל. אל תשכח שסוף סוף מצאתי את הייעוד שלי. ואתה תחלוק חדר עם כוכב גלקטיק פוטבול לעתיד. תראו את זה. כיצד אוכל לעזור לכם? אני פשוט מת על זה. אני יכול לשאול כמה פעמים הוא קרא לך ככה? 10 פעמים בפחות מ10 דקות. אני פשוט לא מאמין. תגידו, אני היחיד שנשאר כאן שפוי? אתה משוחרר. קולה, הבוטיק האופנתי ביותר באצטדיון ג'נסיס. שמלות, לבוש יומיומי, וכל מה שתזדקקו לו תמצאו בקולה. אלה באמת חדשות טובות. את רוצה לקנות בגדים חדשים? את יכולה לשאול משלי אם את רוצה. אל תתביישי לעבור על הארון שלי. קיבלתי הרבה בגדים בגלל הפרסומות. זה מזכיר לי, אני צריכה ללכת. מתי מתחיל האימון? בעוד שעתיים. בסדר, להתראות. ראיתי שיש בית קולנוע במלון. חשבתי שאולי... זה נשמע טוב, רוקט, אבל האמת היא שאני עסוקה. באמת? במה? זה שמור בסוד. חשבתי שאת כבר לא מסתירה ממני סודות. אז זה אומר שאתה לא מבין בנות. להזכירכם, המחיר תמורת ראשו של הפיראט סוני בלקבונס עומד כרגע על 2 מיליון נקודות אשראי. עזרו לטקנואיד להגן על הגלקסיה. היא בטח מבוגרת יותר עכשיו ב-15 שנה. כן, היא באמת עבדה כאן, אבל פיטרתי אותה לפני שבוע. אוי, לא. כל הזמן היה לה מה להגיד על צורת הניהול שלי. לא יכולתי לסבול את זה יותר. טוב, תסלחי לי, יש לי עבודה. אז אולי אתה יודע איפה היא גרה? עם שמפו גרמבל, השיער שלי חזק יותר. גרמבל, שמפו של אלופים. מצוין, סיימנו. לא נכון, היא יכולה להיות טובה יותר. אמא, אני עייפה ויש לי אימון עם הקבוצה בעוד 20 דקות. זאת הפרסומת הראשונה שלך, מיי. היא צריכה להיות מושלמת. את יודעת שחשוב לי יותר להיות טובה על המגרש. אם לא, זאת תהיה הפרסומת הראשונה והאחרונה שלי. מיי. בסדר, אמא. מה שתגידי. בואו נעשה עוד טייק. כולם למקומות. אם אתם עוד צריכים אותי כאן, אני אהיה בבר. אקשן!
זאת השעה? או לא. היא רק אמרה שהיא צריכה לעשות משהו. מה יכול להיות חשוב יותר מלהתכונן למשחק רציני? שום דבר, המאמן. איפה מיי? טוב, הן כבר יגיעו. הן מקצועניות. אני מתחיל לפקפק בזה. אליך, קלאמפ. כן, טוב. תכנתתי את המהלכים הטובים שלכם ממשחק הידידות נגד הוומבס למכשיר ההולו. עכשיו נוכל לראות אם השתפרתם מאז. וואו, רק תרגישו עד כמה הכיסאות האלה נוחים. אנחנו כבר לא באקדמיה של ארץ'. לא דיברת על מקצוענות, טרן? כן, המאמן. סליחה. להכין את התכנות גם לתיה ולמי? כולם למקומות, ותעשו את זה מהר. תתכוננו, ילדים! ועכשיו, הבנות. כן! סנוקיז מספר 1! כן! במשחק המקורי הם איבדו את הכדור כשהמשחק התחדש. תודה, קלאמפ. אני זוכר. בשלב הזה הם פיגרו 1-0. הם באמת הולכים ומתחזקים. אף פעם לא האמנתי שהאנרגיה של הקיליאן תהיה חזקה כל כך. האימון כבר נגמר או משהו? אין לי מושג. מה זאת אומרת? גם את איחרת? לצערי כן. הגברות הצעירות מחפשות את חדר האימונים? בבקשה, בואו אחריי. או לא, לא הפעם. אני יודע שזו לא באמת את, אבל אני בכל זאת שמח שיצאת מזה. בסדר, בואו נעצור. למה לא לשחק את המשחק עד הסוף? היינו ביתרון עליהם. ג'וק, אולי תסביר לי את בעיטת העקב הזאת? ואתה, מייקרו אייס? מה הלהטוטים האלה ברחבת ה-16? וכל השאר? מה הקטע של המחוות האלה? אבל המאמן, אנחנו משחקים נהדר. בסך הכל השתעשענו קצת. אין לכם מושג איזה לחץ מטורף יופעל עליכם בעוד כמה ימים ברגע שתצאו אל המגרש באצטדיון ג'נסיס. אף פעם לא חוויתם דבר כזה.
אם לא תתייחסו אל המשחק הזה ברצינות, אני מבטיח לכם שתפסידו. והאפשרות הזאת ממש לא נשמעת לי משעשעת במיוחד, מייקרו אייס. אני בוחן אתכם מקרוב מאז שהגענו. העיתונים, הפינוקים מסביב, טעם התהילה הראשוני. אני סומך עליכם שתעמדו בכל זה. קלאמפ, גברת סימביי ואני, נהיה כאן אם תזדקקו לנו. הדבר הכי חשוב הוא המשחקים. זה הדבר היחיד שחשוב. הגענו בדיוק בזמן. כדי להצטרף בדיוק לסוף האימון הזה. אוי, לא! אוי, כן. אנחנו מצטערות, המאמן. אני מצטער יותר, טיה. אני לא מבין אתכם. אתם רוצים להסתפק במה שיש כאן? אתם לא רוצים להשיג יותר? אל תתייחס אלינו כמו לילדים, המאמן. אתה יודע למה אנחנו מסוגלים. אני מבין שאתה מתוסכל כי אתה לא על המגרש במקומנו. אבל אנחנו אלה שבועטים בכדור, ואתה תצטרך להתרגל לזה. ג'וק? אל תשכח לקרוא לי כשאתה הולך לבקש ממנו סליחה. אני אשלם הרבה כדי לראות את זה. מייקרו אייס, אני לא יודע מה קרה לי, התחרפנת, ואני מאשר את זה. אנחנו חייבים לו הכל. בלעדיו לא היינו מגיעים לכאן. הוא מאמן מעולה. אתה לא צריך להגיד לי את זה, ג'וק. אני מניח שאתה יורד שוב לקבלה. בהצלחה, אחי. מי רוצה לרדת איתי לחנויות? שמעתי שיש שם יופי של משחקים. נשמע מעולה. בואי נלך, טיה. זה יעודד אותך. אני הולכת לישון. מה, כבר? סליחה. היי, זה רעיון מעולה. גם אני הולך לישון. בואו נלך. וואו, הנה זה. תראו, זאת החנות שאני מחפש. רוצים לבוא איתי? טיה, את מוכנה לחכות לי רגע? בפרחים כאלה גוזמים את הגבעול בזווית. מה אתה מבין? אתה לא שחקן כדורגל? הבחור הצעיר צודק. אם גוזמים אותם בזווית הם מחזיקים מעמד. רוקט, מה אתה עושה? הוא קונה לך פרחים, או ככה לפחות נדמה לי. אני צודקת, בחור צעיר? בפרק הבא של גלקטיק פוטבול. חשבתי שזה יהיה מרשים, אבל זה באמת משהו. בטוח שנצליח לנצח את הוומבס. אי אפשר לנצח משחק מראש. ארטי? אנחנו רוצים לשאול אותך משהו. אני כוכב הקבוצה הזאת! מה קרה לו? התנפח לו הראש. הקטנטנים נראים מותשים. המתזרימה מפריעה לאנרגיה. ההיטו! תתעורר! ההיטו!